שלום, אני גד לוי גולן, מייסד האקדמיה Life in Motion ומחבר הספר The Key to Chi. היום נעשה תנועה שנקראת Liquid Light. Liquid Light, Liquid Nozzle, Light, אור. נוזל ואור ביחד מתמזגים להיות אנרגיה בתוכנו. אנרגיה שאפשר לתת לה לזרום. מצד אל צד. אנרגיה של חץ, שבו אני מכוון את האנרגיה לכיוון מסוים, למטרה מסוימת, ואני נותן לגוף פשוט לבוא אל המקום הזה, ששם הוא מבטא את האנרגיה. הוא מבטא אותה ממרכז הגוף שמתרחב לשני כיוונים, קדימה ואחורה, בו זמנית. היד הזאת, הלהב הזה, אל המטרה. ואפשר גם לתת לחץ הזה אנרגיה של הבזק, של בזק, פאג'ינג, כוח מתפרץ, שבו אנחנו משחררים את אותו ראש חץ לתוך מטרה. כן, אז אם כך, אפשר לעשות אותה בקצב הטאי-צ'י. בקצב הטאי-צ'י, אנחנו סוגרים את הידיים אל מול מרכז הגוף, עולים, ופה שורשי כף היד מסתובבים להם החוצה, המרפקים עולים, ואנחנו צועדים לתוך הרגל הקדמית. שופכים את משקל הגוף לרגל הקדמית, שיהיה כאן 90 מעלות. ואז באה אתנחתא. עם האתנחתא אנחנו עושים רגל ציר, סוגרים את הגוף כאן מעל הברך הזאת, האחורית. עולים עד שכאן נפתחים החוצה וזורמים לתוך התנועה. עד כאן, הרגיל השלום והברכה, איתו אנחנו סוגרים את התנועה שלוש פעמים, ופעם אחרונה מלמעלה, ידיים נפגשות בנמסטה. תודה שהייתם איתנו.